בסרטון שלום אני הולך לדבר על המשחק עם שלוש כוסות וכדור אחד, הסקאמים, ההונאה והשקר שעומד מאחורי המשחק הזה. אין סיכוי לזכות בכסף, אי אפשר, זה שקר אחד גדול, אבל הולך לגלות את כל הסודות ואת כל הסכנות שעומד מאחורי המשחק הזה. כן, כן חברים, צפו עד סוף הסרטון. צפייה נעימה. שימו לב, יש הרבה מאוד קהל בצד ימין, זה עם הכובע שחור, לידו יש שטיח ושלושה כוסות, הוא זה שמנהל את המשחק, עושה את הכל הזה עם הזריזות ידיים הכוסות והכל. אבל יש לידו קהל, כמה מהם מוסווים, זאת אומרת שותפים לפשע ביחד איתו. כסף שהוא מרוויח, הם מרוויחים, הם ביחד, בסופו של דבר מחזירים לו, כי הם ביחד מההתחלה, זה סקם אחד גדול. וכמה מתוכם קהל אמיתי, שבאמת בא לצפות, תמים. עכשיו הולך לפרט ולהסביר הכל על האלה שבקהל, שלושה צופים סמויים. לפני זה אני אסביר לכם מה זה אומר סמוי. אני אתן לכם דוגמה. לדוגמה, חתונה. החתן והכלה מזמינים רקדנים סמויים. כי הם מפחדים שאם הם יעשו חתונה בלי רקדנים סמויים, הקהל לא ירקוד ולא ישמח. חשש. אז הם מזמינים ליתר ביטחון. עכשיו, האורחים לא יודעים שיש רקדנים סמויים, כי זה העבודה שלהם. המטרה שלהם לעשות וייב, לעשות שמח, לעשות פאן, ושיהיה את החתונה הכי מטורפת שיש. הכי כיפת, בלתי נשכחת. עכשיו בוא נחזור לנושא שלנו. אוקיי, אני חוזר לנושא שלנו. אז ככה, אותו דבר פה. יש פה משחק עם הורים. מה שקורה, תמיד הסמויים, השותפים לפשע, תמיד זוכים. עכשיו, המנהל, זה שמארגן ומערבב את הכוסות, הוא תמיד מערבב את זה בצורה קלמזית, בצורה איטית. הפושע, הסמוי, מביא לו 100 שקל בשביל להשתתף, ואז הוא מערבב את זה בצורה איטית, ואז הוא זוכה. ואז הוא אומר, יש, זכיתי. עכשיו, כל הקהל, הוא רואה שהוא זכה. ואז הוא עוד פעם זוכה, ועוד פעם זוכה. אנשים רואים שהוא זוכה, אנשים אמיתיים, גם הם רוצים לזכות. כי אומרים, בוא, אני יכול להרוויח פה מלא כסף ועשות בוכתות. אבל הוא אף פעם, בן אדם אמיתי, לא יכול לזכות. תכף אני אסביר לכם למה. תשארו עד סוף הסרטון, זה חשוב רצח. עוד דבר נוסף, לגבי התצפתנים. הסמויים הם תצפתנים. אלה שבקהל, השלושה תצפתנים. מה שהם עושים ברגע שמגיע משטרה או מתקרבת או יש חשד, הם מסמנים לו או לוחשים לו או קוראים לו לצד והם בורחים. ככה שאף פעם אי אפשר לתפוס אותם. ובאים בשעות שונות ובימים שונים. הם כל הזמן ממקום למקום. הגענו לשלב שאני מסביר את הסקאם. הבחור שמערבב, יש לו שלוש כוסות מברזל ויש לו כדור ספוג של סקאם. שהוא מחביא את זה ככה בשלושת האצבעות. ואז הוא עושה ככה עם הכוס. זה מוכפה פה. ככה, שלוש אצבעות, ככה, ואז ככה. הכדור ספוג זה כדור סקאם ואפשר למוח אותו כמו פיטה. שתבינו, זה סקאם, אפשר לעשות עם זה. הוא יכול אפילו להיכנס לקופסת גפורים. עכשיו, הוא מחביא את זה בצורה כזאת, בשלושת האצבעות, בצורה כזאת. כל מה זה מוכפה פה. עכשיו, בהתחלה, שיש את שלושת כוסות הברזל, הוא מניח את זה למטה ומתחיל להרבב. ברגע שהוא מפסיק להרבב שהוא רוצה, הוא גונב את זה במהירות, ואז מתחיל הסקאם. האישה בצד שמאל, אישה שרוצה להרוויח כסף אמיתית, ובחרה כוס. היא תופסת את הכוס, היא לא עוזבת בשביל להרוויח כסף. היא רוצה לצדוק, היא רוצה לדעת אם היא צדקה או לא, והיא מפחדת שהוא ירמה אותה. בזמן הזה, ההוא עם החולצה הלבנה והג'ינס הכחול, תכלת, עם הכוכבים השחורים, מתכופף, ושימו לב אל היד שלו כל הזמן. יד ימין כסף, יד שמאל הכדור. ההיא מרימה את הכוס, קולטת שאין שם כלום, ואכלה אותה. בזמן הזה הסתכלו, על היד שאני מצביע עם האחבר. שימו לב, הכדור נמצא פה עם שלושת האצבעות והכוס ריקה. אבל הוא הולך להוכיח לה שהכדור הולך להיות בצד השני. לשקר עליה. הוא מתקרב לאט לאט. שימו לב, הוא פותח את האצבעות, הוא מתקרב לאט לאט ובזהירות, כולם מסתכלים עליו. הוא פותח את האצבעות, את שתי האצבעות, הבוין ועוד אצבע, ובינתיים השלוש אצבעות הוא מחזיק את הכדור. כמו שהראיתי לכם, הוא מתקרב. שימו לב, תראו איזה פיסוק הוא פתח. תראו איזה מיומנות. תראו איזה מניאק הוא. ושימו לב, נוגע בכוס, בקד. שימו לב, מתי שהוא מרים את הכוס, הוא פותח והוא מפיל את הכדור. ואז זה ייראה כאילו יצא מתוך הקד.
אבל בפועל זה יצא מהיד שלו. שימו לב, מרים את הכוס, ו... והנה שימו לב, הרים את הזה, אתם רואים את הכדור, הנה הוא יוצא פה, ואופה. פתח את האצבעות. לסוף הסרטון, שימו סאב לייק פעמון, שתפו את הסרטון בקבוצת וואטסאפ הכיתה, קבוצה משפחה, ולכל החברים והחברות, ולכולם, עם ישראל חי, והכי חשוב, המשחק הזה הוא מסוכן, משחק עם הורים שיש בכל רחבי הארץ, אז תיזהרו מהדברים האלה, לא להמר כסף, כי אתם תפסידו ותאכלו סקאמים, ולקחו לכם מלא כסף. אם אתם לא רוצים לצאת פריירים וטיפשים, אל תאמרו. שימו סאב, יאללה ביי.